היי חברים, היום הבאתי לכם מתכון קליל וטעים ממש של אג רול בתנור. אפשר גם לטגן אותם, אבל גם באפייה הם יוצאים פשוט קריספיים וטעימים. האג רולים מורכבים מעלי סיגר שבהם יש ירקות מבושלים עם טעם פשוט מדהים. הם סוגרים פינה לארוחת ערב מהירה, והם יוצאים כל כך פריחים כאילו טיגנתם אותם, ואתם תבינו את זה כשתיתנו את הביס ותשמעו איזה קראנץ' יש פה. אז יאללה, בואו נתחיל להכין אותם. קודם מתחילים בלהכין את הירקות המוקפצים עצמם. אז נצטרך בצל אחד שחותכים אותו קודם לחצי ואז לרצועות דקות. מדליקים אש גבוהה במחבת גדולה או במחבת ווק ושמים בערך 2-3 כפות של שמן. מוסיפים את הבצל למחבת ומתגנים עד שהוא מזהיב. בינתיים מקלפים 3 גזרים גדולים וחותכים אותם לרצועות דקות ככל שניתן. כשהבצל קיבל צבע זהוב אפשר להוסיף את הגזרים. אפשר לחכות שהבצל יזהיב ולשים את הגזר מעליו. חותכים גם באדומה או כל צבע אחר שבא לכם לרצועות דקות ושמים בצד. מבשלים את הגזר והבצל 10 דקות ואז מוסיפים את הגמבה. מבשלים כרגע את מה שבמחבת לעוד 10 דקות אש בינונית גבוהה ומערבבים מדי פעם. חותכים גם 4-5 גבעולים של בצל ירוק לטבעות ושמים בצד. בינתיים את מה שיש במחבת מערבבים, שמים מכסה, מנמיכים לאש נמוכה ביותר ומבשלים ל10 דקות או רבע שעה עד שהירקות מתרככים. מערבבים גם מדי פעם. מוציאים את המכסה, שמים את הבצל הירוק ומערבבים. חותכים גם בערך חצי או שליש כרוב לבן לחתיכות קטנות בינוניות ומוסיפים למחבת. בשלב הזה מגבירים את האש ומערבבים קצת. עכשיו שמים 2 כפות רוטב סויה, 2 כפות רוטב צ'ילי מתוק ומערבבים. אפשר לשים את הטיבול הזה אחרי שהכרוב רך, או כשהוא עדיין חי, זה לא משנה. מוסיפים גם כף אחת של רוטב טריאקי ומערבבים. לטיבול שמים חצי כפית מלח וקצת פלפל שחור ושוב מערבבים. אחרי זה שמים מכסה, מנמיכים לאש נמוכה בינונית ומבשלים למשך 10 דקות עד 20 דקות או עד שהירקות רכים. בשלב הזה אפשר לטעום ולבדוק שטעים לכם, ואם אתם רוצים אפשר להוסיף כאן טעמים נוספים. עוברים עכשיו למלא את עלי הסיגר. יש לי חבילה שלמה של עלי סיגר שהפשרתי מראש.
מכינים דבק כזה בשביל להדביק בסוף את עלי הסיגר. אז את הדבק מכינים משתי כפות קמח ו2 או 3 כפות מים, את המים שמים בהדרגה ומערבבים עד שנהיה כמו דבק. ואז ממלאים את עלי הסיגר. לוקחים עלי סיגר אחד ובחלק הקרוב אליכם שמים כף קדושה של הירקות. סוגרים מימין ומשמאל את הקצוות ומגלגלים עד הסוף. רגע לפני הסגירה של האגרול, שמים במברשת מעט מהדבק שלנו, שהוא בעצם קמח ומים, וסוגרים את האגרול עד הסוף. ככה האגרול נדבק והוא לא ייפתח באפייה. אפשר למלא את האגרולים כשהירקות חמים או קרים. ופרט מאוד מאוד חשוב הוא שהכמות ירקות שעשיתי כאן הייתה לחצי כמות של עלי סיגר, רק חצי מהשקית. אם רוצים להכין את כל עלי הסיגר שמגיעה בשקית הקפואה בסופר, צריך להכין כמות כפולה של ירקות מוקפצים ולהכפיל גם את הרטבים וגם את הטיבול. את האגרולים המוכנים שמים בתבנית תנור עם נייר אפייה אחד ליד השני. אני עשיתי כמו שאמרתי לכם רק חצי מכמות עלי הסיגר ויצאו לי סך הכל 12 אגרולים. כשהם בתבנית מורחים אותם בשמן זית בנדיבות עם מברשת. אפשר גם להשתמש בתרסיס שמן. השימון הזה הוא חובה אם רוצים שהאגרולים יצאו קריספים בתנור. מכניסים את התבנית לתנור 200 מעלות, מצב טורבו או מצב רגיל, למשך 20 דקות או עד שמקבלים צבע זהוב יפה. כל תנור רופא אחרת, אז תשגיחו על התנור, אולי תצטרכו להוציא לפני הזמן או להשאיר עוד כמה דקות. והנה האגרולים האפויים הסופר קריספים שלי יצאו מהתנור והם פשוט מדהימים. אני מחכה לכם בתגובות לשמוע איך יצא, ואם נשאר לכם משהו בתבנית ברגע שהם יצאו מהתנור. תודה חברים שצפיתם בעוד סרטון שלי. אם אהבתם אותו אני אשמח שתלחצו לייק ותרשמו לערוץ שלי בחינם בכפתור האדום למטה. תודה רבה חברים יקרים ונתראה בסרטון הבא.